בשווקים שפע של ענבים טריים בשלל צבעים. פרי עמל של 9 חודשי טיפול, תשומת לב ואהבה. הצטרפו אלינו למסע שתחילתו בסתיו. בין השפלה הפנימית למרגלות הרי יהודה שוכן מושב לחיש. עונת בציר נוספת זה עתה הסתיימה. הכרם ריק מפרי, הציוד נאסף, בקרוב יגיעו עננים ואיתם גם הגשם. זהו זמן מנוחה. החורף היבש יחסית מאפשר לנו לצאת מוקדם אל הקרמים ולהתחיל בהכנת הגפנים לעונה חדשה על ידי זמירה והוצאת הזמורות הישנות, קשירת החדשות וחיפוי בפלסטיק של קרמי הזנים המקדימים. האביב בא. ימי השמש הנעימים מאירים את הגפנים מתרדמת החורף, ואיתם מתקדמות עבודות הטיפוח. כל אשכול מקבל יחס אישי, ידיים אוהבות ומקצועיות יטפלו בו ויוודאו שאכן הוא גדל על פי התוכנית ויהיה מוכן לבציר בזמן. הימים מתארכים ומתחממים, והענבים כבר נצבעים בשלל גוונים על פי הזנים השונים, גדלים ומתמלאים מיץ עסיסי ומתיקות, הולכים וקרבים ימי הבציר. הענבים כבר ממש מוכנים, הלב מתמלא גאווה על תוצאות מאמץ של חודשים ארוכים. עכשיו, כל שנשאר הוא לוודא שהענבים המשובחים יגיעו אל הצרכנים. עם עלות השחר, מושב לחיש מתעורר אל יום בציר, כפי שיעשה במשך כל ימות הקיץ. הבציר המוקדם מאפשר לנו לספק ללקוחות בכל יום פרי טרי שזה עתה נבצר. הביקוש לענבי טלי מגיע עד מעבר לים, אל מדינות רחוקות. עליהן אנו מוציאים משלוחים באריזות מיוחדות, עם הגדרות מדויקות לגודל ולטעם, בדיוק כפי שאנו מקפידים לעשות גם בשוק המקומי. במשך הבוקר יוצאות בדרכן אל הלקוחות השונים מסעיות עמוסות במספר רב של זנים. היכולת המיידית שלנו לעמוד בכל דרישות הלקוח בארץ ובעולם היא גאוותנו הגדולה. במשך כ5 חודשים משווקים ממושב לחיש כ20,000 טון תוצרת חקלאית אל למעלה מ-40 לקוחות בארץ ובעולם ב5 מדינות, וכל משלוח מגיע ליעדו באיכות הגבוהה ביותר ובזמן הנדרש. כבר לפני 3,000 שנה גידלו אבותינו ענבים במושב לחיש. אנו גאים להיות חלק ממורשת ארוכה של מגדלי ענבים. אנו מודים לכם על האמון בנו ובאיכות ענבינו, ומבטיחים לעשות כל מאמץ על מנת להמשיך ולהוביל את גידול ענבי המאכל בארץ ובעולם עוד שנים רבות. הם טעימים, הם מתוקים.